לה לי טה טה. רגע, עכשיו מתחיל הקטע של הקצב. הקצב זה מאוד חשוב ביצירות שלי, ואני לכן כל הזמן שאני כותב אני הולך לה טה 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 טה, זאת אומרת פה פה רה פה פה רה טה טה רה טה טה, ואחרי זה טיטרה טה טיטרה טה טיטרה טה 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 טיטרה טה Yeah.